ברוכים הבאים. נתחיל הראשון. הנושא שלו יהיה על הפתרונות השונים לסכסוך הישראלי-פלסטיני. אני שמח להציג את דוקטור שאול אראל. שאול ארלי הוא, אני חושב שרובם מכירים אותו מהכתבות שלו, הוא חוקר את הסכסוך והוא גם מלווה את כל התהליך המדיני בשנים האחרונות. ודוקטור מנאל שלב, היא פעילה חוקרת ופעילה פמיניסטית, והיום אנחנו יותר נדגיש את הכובע כפעילה פוליטית. אנחנו ניתן את הבמה, הבמה עכשיו לדוקטור אריאלי, כל מה שקשור לשאלות, בבקשה, אני מזכיר לכם לעשות את זה בצ'אט. תודה. בבקשה. אוקיי, okay, תודה וצהריים טובים לכולם. אני מראש מודה שההנחה שלי שאנשים כמובן מכירים ומעורים בעניין שאנחנו עוסקים בו, הסכסוך הישראלי-פלסטיני, ולכן אני יותר אדבר בכותרות ביחס לדברים מסוימים, חוץ מאשר האלטרנטיבה שכמובן אני ארצה להציג אותה. Uh, ואני נתבקשתי לדבר על פתרונות שונים לסכסוך הישראלי פלסטיני. ואני חושב שהדבר המרכזי כדי להבין את ההיתכנות של כל אחד מהפתרונות שתכף נציג, מחייב הכרה או היכרות מוקדמת אה, עם הנרטיבים של הצדדים, את הלב של הנרטיבים של הצדדים והתפיסה שלהם, את הסכסוך בכללותו וגם כתוצאה מכך כמובן את האפשרויות לפתרון. אז אם אני מתחיל בצד היהודי-ציוני-ישראלי, הרי אנחנו יודעים שלתנועה שה... הציונית משחר היווסדה היו שלושה יעדים אסטרטגיים לאומיים, אם נקרא להם כך, זה להיות מדינה דמוקרטית בעלת רוב יהודי על מנת לאפשר את הזהות היהודית של המדינה, ועל כל שטחה של ארץ ישראל המנדטורית כפי שזה נקבע על ידי הבריטים, הצרפתים, חבר הלאומים, אתם רואים גם פה את הציטטה של מנחם בגין שחוזר על זה גם מאוחר יותר לגבי כל ה... היעדים הללו. אבל מ, כתוצאה משני גורמים מרכזיים: אחד, העובדה שרוב יהודי לא היה בארץ ישראל במרבית השנים של המאה האחרונה, והדבר השני, ההכרה שהלכה והתפתחה בזכותם גם של הפלסטינים, של ערביי ארץ ישראל, להגדרה עצמית בפלסטין, הביאה את ה... את התנועה הציונית לקבל החלטה או להכריע ביחס לסדר העדיפות למימוש של היעדים הללו, וההחלטה לאורך כל הדרך, במאה שנות סכסוך, היא החלטה שמעדיפה את היעד של מדינה דמוקרטית, בעלת רוב יהודי, על פני ארץ ישראל השלמה, זאת אומרת ויתור על חלק מארץ ישראל השלמה. פה אנחנו רואים את העמדה של דוד בן גוריון במכתב שהוא שולח לבבין ב-1940, ושבע והוא מדבר על שהסידור האפשרי היחיד זה בעצם הקמת שתי מדינות בארץ ישראל, אחת יהודית ואחת ערבית. כמו שאנחנו יודעים באותה תקופה לא היה שותף ערבי לתפיסה הזאת של החלוקה, משום שהנרטיב הפלסטיני בכללותו, ואני עושה את זה ממש על רגל אחת, יושב על העובדה של ההחרגה של פלסטין כן, פלסטינה המנדטורית, מעיקרון ההגדרה העצמית, למרות כפי שאנחנו רואים כאן במפה הזאת, בצבע הירוק את הנוכחות הערבית yeah. בארץ ישראל, כדי... את היישובים הערביים לעומת הצבע הכחול היישובים היהודיים, וכמובן אנחנו רואים את הדומיננטיות הערבית המכרעת בארץ ישראל המנדטורית, בפלסטינה המנדטורית, וכמובן את היחס הדמוגרפי של 90 ערבים ו-10 יהודים. כשאנחנו מסתכלים על העובדה ועל המציאות הזו ומכניסים אותה לתוך הנוהל או הנוהג הבינלאומי החדש שהתקבל לאחר מלחמת העולם הראשונה, קרי העיקרון להגדרה עצמית, שהארץ שייכת לתושביה ולא לכובשיה, הרי שהיה מדובר כאן בהחרגה. דרמטית, חד פעמית, חסרת תקדים, של השטח הזה מעקרון ההגדרה העצמית, כמו שהקהילה הבינלאומית ידעה להודות בכך בדוח החלוקה ב-1947, שעה שהיא כתבה: עקרון ההגדרה העצמית לא הוחל על פלסטינה בעת שנוצר המנדט ב-1922. זאת אומרת, ממש הודעה, כן, באלף, ברורה לגמרי, למה בשל הרצון לפתור את הבעיה היהודית ולאפשר הקמת מדינה לעם היהודי. העובדה הזאת היא בעצם קבעה את השיח ואת המדיניות הפלסטינית לאורך שנים בעצם זאת התנתקות או הדרה עצמית מתוך הקהילה הבינלאומית על ידי סירוב לקבל את החלטות הקהילה הבינלאומית, אם זה 181, אם זה 194, אם זה 242 ואחרות. אבל המדיניות הזאת הובילה לצערנו למושג שאנחנו מכירים אותו נכבה, אבל באופן כללי להיעדר אזרחות, להיעדר מדינה, לפליטות וכן הלאה וכן הלאה. ולכן השינוי הדרמטי שחל חמישים שנה בעצם אחרי שהוא חל בתנועה הציונית, חל בשמונים 88 eh, מתוך ההבנה eh, שהסיכוי היחידי לזכות מחדש בזכות הקולקטיבית להגדרה עצמית בפלסטין ההיסטורית מחייבת את חזרתם של הפלסטינים לכנפי, תחת כנפי הקהילה הבינלאומית, קרי לקבל את הלגיטימציה הבינלאומית כפי שהיא באה לידי ביטוי בעיקר בהחלטות 242 ו-338, כמו שמחמוד עבאס, כן, אבו מאזן, מדבר על העניין הזה, על אובדן ההזדמנויות המוקדמות, והכוונה כעת ב-242 זה כמובן אחוז מפלסטין ההיסטורית שזה כולל את עזה את הגדה ובתוכה גם כמובן את ירושלים המזרחית. יצא וחלון ההזדמנויות הזה באמת נפתח בסוף שנות ה-80 ואני קורא לזה תודעת האין ברירה כי מה שאני טוען במשך שנים שאין כאן פיוס אמיתי אין כאן קבלה של הנרטיב של האחר במידה מסוימת אין קבלה גם של הזכות של האחר אלא עניין של אינטרסים, זאת אומרת הבנה שהיכולת שלי לממש את האינטרס הלאומי החשוב ביותר שלי מותנה בכך שאני אאפשר גם לצד השני את זה, לא בגלל שאני אוהב אותו, לא בגלל שאני מכיר בזכותו, אלא בגלל שזאת הדרך היחידה שאני יבטיח את זכותי ואת היעד הלאומי שלי. ישראל נכנסת לזה בסוף שנות ה-80 בשל הנושא של המאזן הדמוגרפי, להבין שאנחנו מדברים על לפני גם העלייה ההמונית מיוצאי ברית המועצות לשעבר. יש לנו את האינתיפאדה הראשונה, שמסבירה שכיבוש של עם אחר עולה ביוקר, ויש כמובן את העלייה בכוחה של איראן, שמחייב התייחסות אחרת למעטפת, זאת אומרת, והאפשרות ליצור מעטפת ערבית משותפת כנגד עלייה בכוחה של איראן. רבין מדבר על זה בזמנו הרבה, זה באמצעות... תשלום שנדרש במישור הישראלי פלסטיני. אש"ף, כמו שאמרתי, ב-88' עושה את השינוי הדרמטי הזה בעיקר בעקבות קריסת uh, uh, ברית המועצות. הסכם השלום עם מצרים שקבע עובדות אחרות בשטח, ביטול הסיפוח של הגדה המערבית על ידי ירדן, מה שהופך אותו לכתובת היחידה והרלוונטית לעם הפלסטיני, וצמיחתם של הנהגות חלופיות, אם זה בתוך אה, אה, השטחים עצמם, נוסייבה ואחרים, אה, אה, ואם זה באמצעות צמיחתו של החמאס בסוף אה, 1987. ופה אנחנו מגיעים בעצם לבסיס המשותף שסובל מפרשנות הפוכה או, או בוא נגיד שונה, לא הפוכה, שונה לבסיס שמתקיים אה, ליישוב אה, הסכסוך הישראלי הערבי ובכלל זה היישוב הסכסוך הישראלי אה, פלסטיני. וההחלטה היא כמובן החלטה 242 שהתקבלה אחרי מלחמת אה, אה, ששת הימים אה, Uh, ומבחינת הפלסטינים והעולם הערבי המשמעות של ההחלטה זה שישראל מקבלת לגיטימציה בינלאומית לקווי 49 קרי קווי uh, הקו הירוק או קווי 67 אבל זה בתמורה לכיבושים לנסיגה מכל הכיבושים שלה ב-1967. ישראל מתרגמת את זה אחרת כן? למרות שבהסכמי השלום עם ירדן ועם מצרים היא מקיימת את הפרשנות הערבית והבינלאומית אנחנו מדברים כאן, היא מדברת על נסיגה משטחים כפי שכתוב בנוסח האנגלי והיא נשענת על הסעיף שמדבר על גבולות מוכרים ובטוחים. ועם התמונה הזאת אנחנו עכשיו, קל לנו יותר להבין את הכניסה של שני הצדדים לתוך המשא ומתן, לתוך תהליך אוסלו ששניהם רוצים ללכת לכיוון של שתי מדינות, אבל הפרשנות שלהם לדברים האלה בהיבטים של טריטוריה, מקומות קדושים, זה קצת אחרת. וכאן אנחנו יכולים לראות מהו בעצם המתח הישראלי ביחס לפתרון שתי המדינות. ישראל מבינה, ישראל של רבין, של אז, של שנות התשעים, מבינה שלצורך קיומה של מדינה דמוקרטית בעלת רוב יהודי, היא צריכה ללכת להסכם עם הפלסטינים, להיפרדות מדינית ופיזית. אבל לישראל ישנם אינטרסים שהם מעבר לקו הירוק, והם נושא הביטחון, אי היציבות האזורית והמבנה הגיאוגרפי של ארץ ישראל המערבית, הסיפור של ההתנחלויות והמקומות הקדושים בירושלים. אני מזכיר לכם שישראל, לפחות בנושא הביטחון, עמדה על אותו עניין גם עם מצרים וגם עם ירדן, וזכתה בשני המקרים לקבל אזורים מפורזים או אזורים אה, אה, ועומק אסטרטגי מותנה כדי לענות על הצורך הביטחוני שלה. זאת אומרת, גם בתקדים עם מצרים ועם ירדן של חזרה לקווי 67' עם השינויים הנדרשים כמובן, בסופו של דבר היא נתנה תשובה פונקציונלית לנושא הביטחון, וכמובן אם אנחנו מדברים על הסוגיה הרביעית בעניין הזה, היה המתח שהתקיים בין הזכות של הפליט הפלסטיני לשוב לביתו, לבין הזהות היהודית של מדינת ישראל שמבוססת כמובן על הרוב היהודי. וכאן אני רוצה להתייחס לפתרון שנראה לי שהוא עדיין הפתרון הרלוונטי, והייתי אומר גם היחידי, בנתונים של היום. וזה הפתרון של שתי המדינות. והפרמטרים להסדר קבע של פתרון שתי המדינות מבוססים על מה שהושג בסופו של דבר בתהליך אנפוליס בין מחמוד עבאס לבין אהוד אולמרט ב-2008. לגבי גבולות, קווי 67 כבסיס עם חילופי שטחים, ביחס אחד לאחד, הדבר הזה שימו לב הוא פותר את המתח הטריטוריאלי, למה? הוא מאפשר לפלסטינים לקבל כמו שעבאס אומר 22% מפלסטין ההיסטורית אבל הוא מאפשר לישראל להתמודד עם סוגיית פינוי כל המתנחלים ולצמצם את זה בצורה ניכרת, כן? בנושא הביטחון באופן דומה מדברים ככלל על פירוש של המדינה הפלסטינית וסידורי ביטחון פונקציונליים, ירושלים שתי בירות במזרח ירושלים, בחלוקת מזרח ירושלים, ולנושא פליטים הפרמטר הוא בעצם לפתור את בעיית הפליטים אבל לא על ידי שיבה לישראל. פה אנחנו יכולים לראות את הפתרונות האלו באופן קונקרטי יותר בתחום הטריטוריאלי. אתם יכולים לראות את ההצעה הישראלית מצד ימין שמבוססת על הפרמטר הזה, שאומר חילופי שטחים בסדר גודל של שישה הכחולים יישארו בידי ישראל כמו גוש עציון, מעלה אדומים וכן הלאה וישראל תעביר תמורתם את השטחים הירוקים לרבות הפרוזדור בין עזה לגדה. הדבר הזה יאפשר לישראל, 85% מהישראלים, להשאיר בריבונותה. מן העבר השני, הצעה פלסטינית של עבאס הרבה יותר צנועה אבל מבוססת על אותם פרמטרים וזאת הנקודה שהיא אומרת חילופי שטחים בסדר גודל של שני אחוז שמאפשרים לישראל להשאיר עדיין 63 אחוז מהישראלים שגרים מעבר לקו הירוק, כן? ולכן באיזשהו מקום הפשרה הרי לעניין הזה אה, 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 נמצאת כאן באמצע, אבל מה שחשוב זה הפרמטר, וכאן מדובר על הפרדה ברורה לשתי מדינות. גם בנושא הביטחוני, ישראל נמנעת מלדרוש שטחים באנפוליס לצרכים ביטחוניים בתמורה לסט שלם של סידורים ביטחוניים, החל מפירוז של המדינה הפלסטינית, דרך פריסה של כוחות בינלאומיים, דרך תחנות התרעה ועוד כל מיני דברים שאני יכול להגיד לכם בב, בב, בביטחון מוחלט ש-90 ומשהו אחוזים מהצמרת הביטחונית של ישראל סומכת את, את ידיה על הפתרונות הללו. לגבי ירושלים אנחנו יכולים לראות כאן גם את ההצעות של שני הצדדים, מצד ימין את ההצעה הישראלית שמבוססת כמובן על ההצעה של קלינטון מדצמבר 2000, כל השכונות היהודיות, 12 השכונות היהודיות במזרח ירושלים יסופחו לישראל, אבל ישראל גם התעקשה על בית צפאפא, בית צפאפא, שרפאת, מי שמכיר את המקום קצת יותר לעומק, כן, משום המיקום שלהם. לעומת זאת העמדה הפלסטינית אמרה את ההפך, כל הכפרים והשכונות הערביות לריבונות פלסטין, וגם בהר חומה. למה? כי הר חומה ממוקמת ומפרידה בין בית לחם, בית סחור, למזרח ירושלים, דרך אומתו בצור בכר, וגם להזכירנו שהר חומה נבנתה שלוש שנים אחרי אוסלו, בניגוד מוחלט למחויבויות שהתקבלו באוסלו. גם לגבי האגן ההיסטורי, הפתרונות הם אה, חלוקה, כפי שמחמוד אה, אבאז הציע, שהרובע היהודי, חצי מהרובע הארמני, הר ציון והכותל המערבי יישארו בריבונות ישראל, השאר יהיה בריבונות פלסטין, או סידור של בינאום, כפי שהציע אה, אה, אולמרט אה, אה, בעניין הזה. גם לגבי סוגיית הפליטים, הפתרון יתגבש ויתבסס על הרבה מרכיבים, אבל אם אני מתייחס למתח מבחינתה של ישראל, כמה יחזרו באמת לישראל, הרי מדובר גם בהצעה הפלסטינית המקסימלית שאי פעם הוצגה אלף פליטים, גם המספר הזה בטל ב-60 והוא חסר כל משמעות על המאזן הדמוגרפי במדינת ישראל. גם כשאנחנו מסתכלים על פתרונות אחרים, כמו למשל יוזמת ג'נבה הלא פורמלית, היא עוסקת בדיוק באותם פרמטרים. מצד שמאל אתם יכולים לראות את חילופי השטחים ביחס אחד לאחד, של 2.4 אחוז, ומצד ימין אתם יכולים לראות את הפתרון בירושלים, שהוא בעצם הפתרון שהציעו הפלסטינים גם באנפוליס. מה יסופח לישראל עם עוד כל מיני סידורים. אני יכול להגיד לכם, למשל, שגם במחקר מאוד מקיף, ועמוק שנערך על ידי תנועת מפקדים למען ביטחון ישראל, על בסיס אותם פרמטרים. אתם יכולים לראות כאן מצד שמאל, שוב, על פי העיקרון של שתי מדינות עצמאיות, את חילופי שטחים בסדר גודל של ארבעה אחוזים בלבד. שוב, הכחול יסופח לישראל ובתמורתו יועבר לפלסטין השטח הירוק. זה מאפשר לישראל למשל להשאיר שמונים אחוז מהישראלים שגרים מעבר לקו הירוק בריבונותה. וגם ביחס לירושלים בעצם מוצאים את נקודת הפשרה. הר חומה תישאר בריבונות ישראל, אבל בית צפאפא שרפאת תעבור לריבונות פלסטין, הדבר הזה אפשרי, אני לא נכנס כאן לפרטים הטכניים, עבדנו על העניין הזה בצורה רחבה. עכשיו, גם אם אני הולך לקצה של העניין הזה, וזו תוכנית טראמפ שפורסמה בדיוק לפני שנה, פה אני רוצה להדגיש שאכן בתוכנית טראמפ אנחנו עדים לכל מערכת המושגים שליוותה את השיח המדיני במסגרת קמפ דיוויד, טאבה, אנפוליס, כמו שתי מדינות, כמו פרוזדור, כמו בירה פלסטינית וכן הלאה. אבל שיורדים לפרטים, אין קשר בין הדבר הזה לשתי מדינות, כן? אין, כי תסתכלו למשל, אם מדברים על חילופי שטחים, פה מדובר שלישראל יסופחו 30 אחוז, השטח הכחול, והפלסטינים יקבלו בתמורה רק 14 אחוזים. זאת אומרת, זה לא עונה באמת על המתח הבסיסי שקיים בין העמדה הפלסטינית לעמדה הישראלית, כן? לגבי הנושא של 22 אחוזים. זה הולך הכל לטובת ולקראת העמדה הישראלית בלבד, כן? או חמור מכך, אם אנחנו מדברים על ירושלים, על פי יוזמת טראמפ, בעצם כל ירושלים המאוחדת, 93% ממנה יישארו בריבונות ישראל, ורק השכונות, מחנות הפליטים שנמצאות מחוץ למפה, לחומה, כן, כמו כופר עקב, סמיר עמיס וכן הלאה, אלה יהפכו להיות הבירה הפלסטינית, זאת אומרת, ממש לא קשור לעניין, בעיקר שטראמפ בהצעה שלו תובע מהפלסטינים שיכריזו על השטחים הללו כאל קוץ. כן? בלי להבין את המשמעות ההיסטורית, הדתית, בכל הדברים שקשורים לכך. עד כאן זה פתרון שתי המדינות. מעבר לכך, ישנם עוד שני סוגים של פתרונות. יש את הפתרון, שהוא פתרון אמנם בשלבים, שהוא עדיין נרתע מהמשמעות לספח את כל הגדה, ההיבט הדמוגרפי. ובגלל ההבנה שהעניין הזה יפגע בזהותה היהודית או במשטרה הדמוקרטי של ישראל, אז אני נותן פה ממש שתי דוגמאות. אחת, מצד שמאל, זוהי ההצעה של בנט, שהוא עדיין עומד מאחוריה, כן, יחד עם מינה וכל מי שמסביבו, לספח את שטחי C. מדובר על מהלך חד צדדי, הוא אמר העולם יתרגל לעניין הזה. הוא לא צריך את ההכרה הבינלאומית, אבל כאן המשמעות היא שבעצם זה רק תחילתו של תהליך שבסופו של דבר ישראל תיאלץ לספח את כל השטחים, והמשמעות היא ברורה מבחינת החזון הציוני של מדינת ישראל. ולכן ההצעה הזאת היא פסולה בעודה מונחת על השולחן. הצעה מצחיקה אחרת, היא הצעה של מרדכי קדר, כן, להפוך את הפלסטינים לשרשרת של אמירויות, כמו שאתם רואים כאן בצבע החום, ליצור שמונה אמירויות מסביב לערים המרכזיות, שבע בגדה ואחת ברצועת עזה, אבל כפי הנראה קידר לא מכיר היטב את השטח או לא מכיר בכלל את השטח, כי הוא למשל מתעלם מבית לחם, היא לא תהפוך להיות אמירות. כששאלתי אותו למה, אז הוא אמר לי, אני לא אתן לחבר'ה מסוואחרה שגנבו את האדמות של הנוצרים, לתת להם אפשרות להקים אמירות. והדבר הבסיסי, הוא חושב שבכל השטח שמחוץ לאמירויות, חיים בסך הכל עשרה אחוז מהאוכלוסייה הפלסטינית, אבל כשמסתכלים אנחנו מגלים שמחוץ לזה חיים שבעים אחוז מהאוכלוסייה הפלסטינית. אז הדבר הזה הופך למגוחך לחלוטין את ההצעה שלו. ההצעה השלישית והאחרונה היא ההצעה שכל כולה נולדה כתוצאה מהנחת יסוד שגויה. והנחת היסוד השגויה הזאת הייתה שלישראל אין יכולת להתמודד עם פינוי של עשרה אחוז או עשרים אחוז מהמתנחלים. יש הנחות נוספות לאפשרויות הללו, אני רוצה לציין אותן, כמו... המולדת שהיא בעצם מולדת משותפת והיא מתייחסת לכל ארץ ישראל או פלסטינה ההיסטורית ויש מקום לראות את חופש התנועה וחופש המגורים בכל הארץ. אבל באמת אלה מעבר לגרעין קטן שתומך בעניין הזה בגלל הסיבות שציינתי, רוב התמיכה שיש לרעיונות שאני אציג עכשיו, קונפדרציה או מדינה אחת, יושבים מהחשש של פינוי ההתנחלויות, משהו שהוא מופרך לחלוטין, ולצערי זה מחייב הרצאה. אבל כשאנחנו מסתכלים מול האתגר של אה, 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 פינוי ההתנחלויות בפתרון של שתי מדינות, ואני מדבר כאן על פינוי של 20% מהמתנחלים, אה, הרי אתם יכולים פה לראות לבד את ים האתגרים שמונח למי שמבקש קונפדרציה, כן? כל הנושא של חופש התנועה והזכות להתגורר בכל חלקי הארץ, הכל כ כ כמובן כמוקדי חינו... חיכוך. הנושא של ירושלים והחלטות באגן הקדוש, הסיפור של עזה, שרוב האנשים שמציעים את העניין הזה משום מה לא מתייחסים לעזה. איך מקבלים החלטות ברמה הקונפדרטיבית, כן? האם לפלסטינים תהיה זכות וטו? איך מנהלים את הגבול החיצוני, ביטחון חוץ? רק צה"ל? אין צבא לפלסטינים? איך יהיה מבנה של הממשל הקונפדרטיבי? הקונפדרטיבי, אלו בחירות, איך מיישבים סכסוכים, האם חייבים להיות דמוקרטיים בעניין הזה, הנושאים של היחסים הכלכליים, אזרחות ותושבות ועוד המון דברים אחרים. כשאתה מסתכל על האתגרים האלה ומשווה אותם, לטעמי, ועשינו את זה בצורה מאוד מסודרת, למול האתגר בלפנות 20% מהמתנחלים, אני חושב שהקונפדרציה היא בלתי אפשרית. אותו דבר, גם אלה שמבקשים ללכת למדינה אחת מאותן סיבות, בדרך כלל הם מוציאים את עזה מתוך הסיפור הזה. עזה זה משהו נפרד, הם יגידו לך, בוא נתמודד עם האתגר הדמוגרפי רק בגדה המערבית. הם שוכחים לגמרי את סוגיית הפליטים, כשתהיה מדינה אחת, לאן הפליטים יחזרו? גם כשתהיה קונפדרציה. אם הם יחזרו לחלק הפלסטיני בקונפדרציה, אבל יש זכות מעבר וזכות יישוב, אז מה המשמעות של כך מבחינת אופייה של המדינה כולה, כן? ואם למדינה אחת, ברור לחלוטין שאנחנו מדברים כאן על שינוי דרמטי דמוגרפי. מה מבחינת הכלכלה? איך ישראל, כן, עולם ראשון, קולט עולם שלישי עם פערים סוציו-אקונומיים דרמטיים ביותר, שאין באמת נוכנות בחברה הישראלית לעשות את המאמץ לקליטה כזאת. גם בתוך הבית פנימה הדברים האלה לא נראים, וכמובן, כמו שהזכרתי בקונפדרציה, כל ההיבטים של הביטחון, כשיש מדינה אחת אז חוק גיוס חובה לכולם, הערבים מתגייסים לצבא, כן, או לשב"כ, או למוסד, כל הדברים הללו עומדים על הפרק, ולדעתי הם אתגרים פי עשר ופי מאה יותר קשים ויותר בעייתיים אה, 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 מאשר האתגר הזה של אה, פינוי עשרים אה, אחוז אה, מהמתנחלים, אם כי אני יודע שזה לא האתגר כמובן היחידי. לכן כשאני עושה את הקלקולציה של כלל הדוגמאות הללו, אני חוזר וטוען שהאפשרות היחידה, הסבירה, הריאלית, שיש לה היום התכנות פיזית, אין לה התכנות פוליטית, אבל יש לה התכנות פיזית, זה עדיין בסופו של דבר הפתרון של שתי המדינות. מישהו כאן, יש לי עוד זמן לשאלה אחרונה? כן, כן, יש מה עוד מה החסמים לפתרון שתי המדינות מלבד פינוי עשרה אחוז אה, אה, מהמתנחלים? האמת שאני לא רואה באמת חסמים אה, אחרים, משום שבסוגיית אה, הביטחון, המעטפת שישראל מקבלת היא מעטפת... אה, מלאה שעונה לחלוטין במציאות הנוכחית על, על איומים אפשריים כלפי ישראל. אותו דבר גם בסוגיית הפליטים, כפי שאמרתי, וגם בסוגיית ירושלים. הבעיה המרכזית נשארת לא רק העניין של פינוי עשרה או עשרים אחוז מהמתנחלים, כן? אלא הנקודה היא, זה התפיסה, האג'נדה הפוליטית והאידיאולוגיה הדתית שעומדת מאחורי העניין הזה. ש, שהמתנחלים, הזרם הזה בעיקר, כן, הזרם שאמור להתפנות, הזרם הדתי-לאומי, מה שאנחנו קוראים הזרם הקוקיסטי, הוא זה הבעייתי שהוא גם זוכה לתמיכה בקרב החברה בישראל. ולכן, כאן האתגר הפיזי לפנות אותם, למצוא להם מקומות עבודה ו ומגורים, אין בזה שום בעיה, אלא להתגבר על התודעתי, וזאת הבעיה היחידה. כי אני, בשאר הפתרונות כפי שהצגתי, אני חוש... בטוח, כן, ששני הצדדים מקבלים מענה לאינטרסים שלהם, גם הפלסטינים וגם הישראלים. תודה רבה. Thank you.